אז הגענו להתקפה. חלק חשוב מאוד, כאן אנחנו יכולים לשדוד מאחרים משאבים. למה שרק הפועלים שלנו יעבדו? שהפועלים שלהם יעבדו ואנחנו נשדוד להם את המשאבים האלה. על ידי שימוש בעוצמות נכונות, בכוחות הנכונים ובכמות התורות הנכונה. על תורות עוד לא יצא לנו לדבר ואנחנו תכף נדבר על זה. בואו נעבור על הדברים הבסיסיים. אנחנו יכולים לחפש שם משתמש כלשהו. אנחנו יכולים לעבור לעמוד מסוים. אנחנו אוטומטית מעברים לעמוד של צבאות שהם יחסית בכוחות שווים ערך אלינו. בעמוד הראשון אנחנו יכולים לראות את הצבאות המובילים. מצד ימין בסוגריים תמיד יש שם החללית קודם כל, ואחרי זה שם הצבא. שם החללית, אם הוא מופיע בצבע כחול, זה אומר שזו החללית המובילה במלחמת העולמות, ואם זה בצבע ירוק זה או מקום שני או שלישי, ואם זה בצבע לבן זה אלה שאר החלליות. צבאות שהם חברים, ברשימת החברים שלי יופיע להם דגל ירוק, והריבועים, המאוינים, הירוק והכחול, הם מתקשרים לקסמים, ולקסמים אנחנו נלמד בווידאו נפרד. בואו נחזור לעמודים שהם יותר קרובים אלינו. נלך לעמוד 32 ונתקיף מישהו. חשוב לבחור מישהו שיש לו הרבה משאבים. אנחנו לא יודעים תמיד כמה יש לו, אבל אנחנו יודעים כמה זהב יש לו. זה יכול בערך להגיד לנו כמה משאבים יש לו מהשאר. לפעמים מישהו דווקא עם הרבה משאבים, יש סיבה שיש לו הרבה משאבים, כי אף אחד לא מצליח לתקוף אותו, אז הוא אוגר משאבים. אבל בואו נהיה חכמים. נמצא מישהו ככה, הנה 4,000 משאבים, גודל צבא 4, אנחנו יכולים עליו. אוקיי, נפתח לנו החלון הזה עם פרטי הצבא שלו. ובואו נסביר. קודם כל, אנחנו יכולים לקבוע צבא זה כאויב. כמו שראיתם, צבא של חברים מופיע לידו דגל ירוק. צבא של אויב יופיע לידו דגל אדום. תמיד נוכל לאתר אותם גם מרשימת האויבים בבסיס, וגם בעמודי ההתקפה. נוכל לשלוח לו בקשת חברות ולהיות חברים. נוכל לרגל אחריו עבור שתי תורות, ובריגול נוכל לראות את כל הבסיס שלו, כמה נשקים יש לו, מה העוצמות שלו, ואם שווה לנו לתקוף. לפעמים אנחנו לא מכירים אותו כל כך, אולי שווה שתי תורות בשביל לבדוק. וזה כמובן, אם הסוכנים שלנו חזקים מהסוכנים שלנו, אנחנו נצליח. שיטת הקרב, אנחנו יכולים לתקוף או עם חיילים, או עם הטנקים, או עם העוצמה הימית שלנו, שזה צוללות, טורפדו וכו', או עם הטייסים. אנחנו יכולים לבחור גם עם כולם ביחד, אנחנו יכולים לבחור עם חלק. לפי מה נבחר? כאן מגיעה החשיבות של ריגול. אם מישהו הוא חזק באופן קיצוני בחיילים שלו, והטנקים שלו יש לו עוצמת מיליון כאן ועוצמת מיליון כאן, אבל אין לו עוצמה ימית, אנחנו יכולים לתקוף אותו רק עם עוצמה ימית בלבד. לבטל את החיילים, לבטל את הטנק, לתקוף רק עם ימית ואנחנו ננצח. אנחנו צריכים לדעת איפה נקודת החולשה של כל אחד. צבא מאוד מאוד חזק לא אומר שעוצמת הטנקים שלו חזקה. יכול להיות שהעצמה האווירית שלו מאוד חזקה, אבל עוצמת הטנקים שלי חזקה מהטנקים שלו. אני יכול לבחור לתקוף רק עם הטנקים. אני יכול לבחור לתקוף עם כולם, אבל יכול להיות שאני אפסיד. אז למה בעצם שאני לא אתקוף רק עם משהו אחד שאני חזק בו? קודם כל צריך לרגל ולראות מה יש לו ומה אין, ובאיזה שיטה, ואולי אני חזק בכל התחומים וכדאי לתקוף עם כולם, אבל ככל שאני תוקף עם יותר פרמטרים, יותר סוגי תקיפה, ככה אני מקבל יותר משאבים. אם יש לו כרגע ביד 100,000 משאבים, אם אני תוקף רק עם החיילים, יכול להיות שאני אשדוד באזור ה-10,000. אם אני תוקף עם כולם, אני כבר יכול לשדוד לו באזור 40,000, פלוס לקחת לו יותר חיילים משועבדים. אני יכול להרוג לו חיילים וגם יכולים להרוג חיילים, אבל החיילים משועבדים שלו הופכים להיות העבדים שלי שיעבודו אצלי במכרות. פועלים לא ממוינים, אגב שאתם זוכרים צריך למיין אותם, ואני יכול להשתמש בהם בשביל המשאבים. ככל שאני אשתמש ביותר כוחות, אני אעשה נזק גדול יותר, פשוט מאוד, אני אקח לו יותר משאבים מהכל, ואני יכול לקחת לו יותר משועבדים. עכשיו, גם לזה יש עוצמות. לכל המתקפה שלי אני יכול לשים עוצמה בין 1 ל-10. אותו דבר, אם אני 10 זה המקסימלי. זאת אומרת, אם יש לו 100,000 משאבים, ואני בוחר לתקוף עם כל החילות שלי, אבל אני תוקף עם תור אחד, אז אולי אני אקח לו איזה 25,000, אבל אם אני תוקף עם 10 תורות, אני כבר יכול לקחת סכום מאוד מאוד גדול, ולעשות הרבה יותר נזק. אז בואו נתחיל. אם אני מחליט לוותר על הריגול,
אולי כדאי לתקוף רק עם תור אחד. עם תור אחד אני רואה אם אני יכול לנצח אותו או לא. אם אני יכול לנצח אותו עם תור אחד, כמובן שאני יכול לנצח אותו עם 10 תורות. אפשר מיד עם 10 תורות, זה טכניקה קטנה. עם תור אחד ניצחנו. השלוש חיילים של הצבא האויב יצרו 12 עוצמת התקפה. אנחנו עם 8 החיילים שלנו יצאנו 120. כמובן שרק חיילים השתתפו ולא טנקיסטים. אם הייתם רואים טנקיסטים, היה עוצמת טנקיסטים בנפרד וטנקיסטים פה. 91% זה אנחנו והוא רק 9%. שלל המלחמה 37. זה לא תמיד זה. החללית שלנו גם עוזרת לנו בעוצמה. וניצחנו. יכולים לבחור לתקוף אותו שוב. פעם אם אנחנו נתקוף עם 10, תראו שאנחנו כבר לא לוקחים 37 משאבים, כבר הנזק הוא גדול הרבה יותר. ובמידה ואנחנו תוקפים צבא עם הרבה חיילים, למי שיש 3 חיילים אנחנו לא נשבד, אבל צורות של 100 ומעלה חיילים שאפשר להגיע לזה תוך ימים בודדים, כבר מתחילים להיות משועבדים והרוגים בקרבות. אנחנו נגיע לזה רק בעוד כמה ימים. וזהו, זו התקפה. שוב, חשוב לבחור צבא שהוא בגודל הנכון שאנחנו מאמינים שאנחנו יכולים לקחת אותו, ושיש לו כמות משאבים שיש לנו מה לעשות איתה. וצבא שהוא לא תחת מגנים של הקסמים, על הקסמים אנחנו נדבר מאוחר יותר. את המשאבים ששדדנו, אנחנו יכולים לראות בבסיס או בכל מקום אחר. אם מישהו תקף אותנו, איפה זה מופיע בהיסטוריה? מי תקף אותנו? זה רק תקיפות עלינו. אגב, מי תקף אותנו? מה הייתה עוצמת תקיפותו? מה העוצמה שאנחנו החזרנו לו? מה הסטטוסים? בכמה תורות הוא תקף אותנו? אם היו הרוגים? לי או לא? אם הוא שיאבד לי חיילים והפכו לעבדים שלו? אם הוא לקח לי משאבים בכמה? באיזה תאריך? והסטטוס, הפסדתי, פה ניצחתי. תמיד אתם יכולים לדעת מה קרה ומה הולך. וברגע שאתם מנצחים מישהו, אתם יכולים לשמור את המשאבים שלכם בבנק. עכשיו תקפתם, לקחתם הרבה מאוד זהב. תמיד אתם יכולים לשמור הכל בבנק. בבנק אתם מקבלים 2 הפקדות ביום. אני כבר הפקדתי פעמיים, אתם מקבלים 2 הפקדות ביום. יש לכם ריבית ויש לכם זהב בבנק. פה כבר מופיע לכם באופן אוטומטי הכמות שאתם יכולים להפקיד. אתם יכולים בכל הפקדה להפקיד עד 50%. זאת אומרת, אם יש לכם עכשיו 20,000 ביד, אתם יכולים להפקיד 10,000 כרגע. אז כדאי לכם להפקיד כשיש לכם כמה שיותר, כי אתם יכולים להפקיד רק פעמיים ביום. יש קסמים שמגדילים את כמות ההפקדות, וזה בפעם אחרת, בווידאו הבא. זאת אומרת, וככה להפקיד לבנק, את הזהב שיש לכם בבנק, אף אחד לא יכול לקחת לא דרך התקפה ולא בשום דרך. זה חשוב מאוד לחסוך. כמו שראיתם גם בחנות, אנחנו יכולים לקנות ישירות מהזהב בבנק, ולא לפחד שמישהו ישדוד אותנו, לאגור פה, ולקנות איזה נשק טוב. ויש לנו את הריבית. כרגע הריבית 0.25. אם אנחנו רוצים לשדרג ל0.5%, העלות היא 25,000 זהב. האחוז בעדכון היומי שלנו, אותו עדכון שאנחנו מקבלים אנשים לא מאומנים, באותו עדכון אנחנו גם מקבלים את הריבית. זאת אומרת, אם יש לנו 1,000,000 זהב בבנק, ש1,000,000 זהב בבנק, אתם תשיגו בעוד כמה ימים, תאמינו או לא. אתם תקבלו, לדוגמה, אם אנחנו ב0.5%, תקבלו 0.5% ל1,000,000, שזה 5,000 זהב. ככה בלי לעשות כלום. את הריבית אפשר לפתח עד 3%, וזה מאוד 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 מומלץ. לאחר הכל אנחנו משדרגים, קונים נשקים בזהב, מפתחים, מאמנים, תוקפים שוב, הולכים לחנות, מפתחים, משדרגים. מאוד מומלץ ליצור קשר עם אנשים בחלליות. על החלליות יש לנו וידאו נפרד. חובה לראות את הוידאו על החלליות ואת הוידאו על הקסמים. זה חלק מאוד חשוב במשחק. ומקווה שכבר חשבתם על האסטרטגיה שלכם. נתראה בוידאו הבא.